צ'ורבה, אישה טובה. אישה? אישה טובה. מכין קפה, כן, נחמד. סיגריה? לא, לא מעשן. לא מעשן או שותה קפה? לא, לא בריא, לא טוב. דינו. מזהה? לא מעשן, לא שותה קפה, מזהה? לא, לא יפה. לא יפה. בוקר טוב. רוצה? בדיוק בזמן. חתיכה. עם הקפה זה 10. רוצה חתיכה? חתיכה. רבה. עודד. מחר, איפה שלך? קח, אולי אתה תיתן לי חתיכה. לא, לא, לא רוצה, רק את העטיפה. טוב, תמה אחלה. כך. תשמע, תודה. דינו, מחר יש לך התייחדות עם לונה. הנה. כן. מה זה? זה, עשו לי, אישר לך התייחדות. התייחדות, אתה מתייחד עם לונה, אתה שוכח אותה. עושה אהבה. אהבה, זה טוב. אהבה. עם לונה. כן. דינו, זה החיים, דינו. זה הדבר הכי יפה. לונה. לא. אתה יודע מה זה לונה? כן. לונה, אתה יודע? לא, מה זה לונה? בחוץ לארץ, ירח. ללונה. כן. אבל אתה אבל צריך פה להיות... ירח. אתה צריך להיות עם לונה. לא, לא יפה. מה לא יפה? אתה צריך לעשות את זה. דינו. אילוס, לא יפה. דינו. דינו, תראה. זה לא רק בשבילך, זה גם בשבילה. אתה מבין? היא רוצה את זה גם. כן. אהבה. אהבה, אבל לא... אתה אוהב לונה, נכון? ולונה אוהבת אותך. כן. יופי, אתה יודע מה עושים בהתייחדות? לא. ציון, תסביר לי. מה שאתה עושה. קודם כל, זה אחד הרגעים יפים בחתונה. אתה אוהב אותך, אתה מחבק אותה, מנשק אותה לבד בשקט. אחר כך, מוריד את התחתונים. לא, לא. מה, אתה חייב להוריד את התחתונים? כן. דינו, כן. כן, אני אומר לך. אבל לא, לא יפה להגיד. טוב, לא נגיד, בוא נצייר את זה. רגע, תראה. דינו. הוא יסביר לך, ציון יודע טוב. יודע. זה, אתה ציון רואה? אלוף. יש לך חברה? כן. מי? כן, יש לי. בחוץ כן? שלי, כן. אני מסביר לך, דינו, באמת. אתה לוקח ככה מהבחורה. אחריה שאתה מלטף, פה, אתה רואה? לא. אל תפחיד אותו. תן לי, אל תפחיד אותו. מה אתה מפחיד אותו ישר אתה מצייר לו חורים? באמת. שורבה. כל אחד עושה את זה או שאילוס כמו שהוא רוצה. יסביר יפה. אני אסביר לך אהבה, יפה. או שדינו ילך. לא. תשאר פה, אני אסביר לך. אתה ילך. מחר, הוא אומר לך, יש לך מחר התייחדות. אתה יודע מה זה התייחדות? כן, אני יודע. מה זה? תגיד לי מה זה. אני ולונה כן? לבד. נכון. מה אתם עושים? לבד, לא? לבד. נכון, לא יודע, שתן לו, נו, ומה אתם עושים? אוכלים חומוס. אל תתייחס אליו. כן, מה אתם עושים? אתה יודע? ילדה, ילד. ילד אתם עושים. ילד. איך אתם עושים ילד, אתה יודע? לא, לא טוב. לא טוב, מה? לא חייב לא לעשות. יודע לעשות טוב. לא עושה אף אז זה פעם. מה שאנחנו רוצים להסביר לך. טוב, אבל יפה. זה לונה. כן, בטח. זה לא מישהי... לא, אתה אוהב לונה. לונה נכון? יפה. אתה מלטף אותה, ובעדינות. אתה מוריד לה בגדים. לא חייב. מה זה לא חייב? לא לא חייב. חייב להוריד בגדים, אפשר... אז איך יעשה את זה? מראים, למה אתה... למה ככה? אל תשים לב אליו. בגדים? אני אסביר לך. אל תשים לב לא, אליו. תוריד לה את כל הבגדים, גם אתה מוריד את הבגדים שלך. לא חייב, לא חייב. אחר כך אתה נוגע בלונה, ומה שיקרה זה יקרה כבר טבעי. רק נוגע בה, כבר יעמוד לך זה, ואתה כבר לבד תדע. לא חייב, לא חייב. לעשות ילדים. מה זה לא חייב? לא אתה כל... חייב לעמוד תמיד, לפעמים התרגשות, פעם ראשונה שלו, בחייך. בסדר. לא, חייב. לא, אל תלחץ חייב. על עצמך, כי אם אתה חייב. תגיד תעמוד, לא יעמוד. באמת. שורבה. דינו, בוא נראה. מותק, דינו, תשמע. אני יודע, לא מבין. מחר, בדרך כלל אחרי חתונה, כן, הבעל והאישה נפגשים, כן. ואז הם מתייחדים. כן, טוב. כן, בטוב מאוד. להתייחד זה לעשות אהבה. מחבקים אחד את השני. לא חייב. אולי אתה לא מחבק. אנחנו יודעים למה, לא חייב, בטח, אצלכם זה בפקודות. לא, פקודות. תקדם את הבן אדם, בן אדם פעם ראשונה, במקום לעזור לו, אתה נותן לו התייחדות, אני אסביר לו, כן, אני אסביר לו בפשוט. תסביר. יכול לנשק אותה פה, לא חייב. יכול לנשק אותה פה, לא חייב. ועדינות. אתה יודע איפה היא הכי אוהבת? פה, בחזה. לאט לאט. מה זה עדינות? לאט לאט. שחק שחמט? זה אני.
בוא'נה, אתה איש אכזר, אתה איש אכזר. אתה שם אותה על המיטה. לא ככה, עכשיו אני מבין למה הקפיצים פה עוד פעם צריך לסדר אותם. אולי אתה תסביר. אני לא מבין בדברים האלה, אני... לא? אף פעם גם לא. שום דבר. ציון, תן לו מהתות. אין הרבה, לא נשאר. לא אוהב תות. כוסברה יש? מה יש לך עם כוסברה? אוהב. אתה יודע שזה טוב לדובדבן. כוסברה מחזק. כן. תאכל הרבה כוסברה לפני כן. כן. אתה מוריד את התחתונים בשקט בזהירות. חושך. קצת אור. קצת אור, שתראה. שלא תזיין את המיטה. מוריד בגדים, לא חייב, אבל אם אתה רוצה. כן. אתה מוריד בגדים. אתה רואה לך כוח, אתה קורא לציון. לא. לא, תקשה, אתה לא נותן לי לגמור. לא טוב. לא, בסדר, סתם לא בצחוק טוב, היה. לא. היה בצחוק, בוא. בוא, היה בצחוק, דינו. דינו, היה בצחוק. אבל הבן אדם פעם ראשונה, תסביר לו יפה. מה זה פעם ראשונה? תסביר שם לו, אותו על מה המיטה, מוריד קרה? את התחתונים, לא חייב. מה זה לא חייב? לא חייב. תגיד, אתה מטורף, אתה אתה מטומטם. פעם אני זיינתי בלי להוריד בשביל זה אתה פה 20 שנה. אתה חולה נפש. לא חייב להיות חולה נפש. מה חייב להיות חולה איך נפש? שאתה מדבר ככה? כן. אתה חולה נפש. מי אמר? מה, אתה רופא? חתיכת חולרה מסריחה. לא חייב. מה לא חייב? אתה חולרה. במקום לעזור לו, אתה נותן לו שהיא תברח ממנו ושלא יהיה יותר התייחדות. עד שאנחנו עושים דבר אחד. מה לא יהיה? לך, מה לא יהיה? מה? בוא'נה, בן אדם פעם ראשונה מתייחד עם האישה שלו ואתה כבר מטורף. לא חייב. לא חייב. אולי אתה רוצה לשים במקום בבית סוהר היום, בית סוהר לא חייב על שם ציון. אתה רוצה בחייך? חייב לזיין? לא חייב. איך קיביני מה תנעל? אבו